האבא הרבה פעמים אומר לבן שלו, אתה יודע מה אני הייתי בגיל שלך? אני הייתי צדיק, אני הייתי זה. אתם מכירים את זה, יש כאלה, טוב, אבא שלו לא היה צדיק, אז מה אומר? אני בגיל שלך הייתי אוכל אנשים, אני הייתי אריה, אני הייתי עובד. אתם מכירים את הסיפורים האלה? בלבולי מוח. אז אם תבדוק באמת בעברו של אבא שלו, תהיה יותר יותר חרבת מהבן שלו. אבל בסדר, בשביל לעשות דאווינים לבן שלו, חייב לספר סיפורים. אבל באמת, חרת, הוא בלבל את השכל. אני שואל שאלה אחת הכי פשוטה בעולם. סלח לי בן אדם, גם לו יהי כדבריך, שאתה מבלבל את המוח, הוא יהי כדבריך שבאמת בגיל שלך. תגיד לי, כמה מרחק שנים יש בינך לבין הבן שלך? 40 שנה? 30 שנה? תגיד לי, אתה יודע מה זה מרחק של 30 שנה? אתם יודעים מה היה לפני 30 שנה ומה היום? אני רוצה להגיד לכם, פעם המרחקים, זה היה אולי אחרי שנתיים היה איזה שינוי במציאות. היום כל יום לא דומה לחבר, כל יום יותר משוגעים מהשני. כל יום, יום, אני חושב שזה כבר לא יום, זה שעה גם. היה לך ניסיונות של אייפון, לפני 30 שנה היה אייפון? לא, טרנזיסטור מי שהיה לו היה נקרא, הוא יש לו טרנזיסטור, הולך ברחוב, שומע רדיו. אני הולך עם טרנזיסטור היום, זה מחשיבים אותו לבר מינן, זה משהו שעבר מן הקל, איפה אתה? מי היה? מה, טלוויזיה שחור לבן עם מנורות מאחור, הפלורוסנטים כאלה, שמו שם, עם אוזניים למעלה, אנטנה, מי שהיה לו אנטנה מרכזית, אין עכשיו מגדולי הדור. תגיד לי, אתה יודע על מה אתה מדבר? אתה משווה את הניסיונות שלך שילד שהיום בשנייה נכנס לאיזה לחיצה אחת והוא כבר בגין הגיהנום? אתה היית עומד בזה? אמרתי לה ככה, ככה במילים האלה אני מדבר איתם. מפוצץ להם את הגולגולת. אמרתי להם, אתם עומדים בניסיונות של הילדים האלה? אמרתי להם, אתם יודעים מה צריך לעשות? שב עם הבן שלך. תעשן איתו נרגילה ביחד. אתם צריכים לראות אברכים מסתכלים אחד על השני ככה. לך איתו לבית קפה, שתה איתו קפה, לך איתו למסעדה. הבן שלי, שמואל, השם ישמור אותו, מספר לי, אבא, אני יושב בחוץ, ואני רואה נכנס איזה אחד, אתם יודעים, היו לי טעים האלה, אומר ככה, מי זה הרב, אתה תרמה הזה? ככה הוא אומר, תשמעו טוב, איך מהשמיים, שהבן שלי התעצמן, אומר לי, אבא, רצית לצאת עליו, אני אומר, שתוק, מה אתה משוגע, מי יוצא לאנשים כאלה, עזוב אותו, זה... תסתכל מה בקשטח קורה, פתאום תראו מה קרה. תראו לך מהקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים. אומר, היה שם אבא חזונישניק אחד, אתם מתכוונים את חזונישניקים האלה שיש להם משקפיים עם זכוכית של ערק כזה ופאות כאלה מעוכות מאחורה והם לא מסודרים כאלה והם מחמירים, מעשרים קולה, מעשרים הכל. אין משהו שהם לא מעשרים, הוא קונה משקפיים, הוא שומר חתיכה. זכר לחורבן. אין דברים כאלה, יעני... חבל על הזמן, הם עושים חומרות, גם מה שלא כתוב, הם כותבים והם עושים. הוא עומד שם, מה הוא אומר לו? שטוק. תשמעו, החזונישניק אומר לו, שטוק, זה תת רמה, זה בוקס לפנים. הוא אומר את האמת, וכל האמת, כואב לך? סימן שזה אמת.